שלום וברוכים הבאים לחוויימה, חוויית טבע קסומה בימת הכנרת. בסירות שלנו יש לא רק מים ושמיים, אלא גם המון בעלי חיים. אם תביטו היטב, תוכלו לצפות במגוון עופות, כמו ענפת בקר, ענפה אפורה, ענפה ארגמנית, קורמורנים, ברווזי בר ושלדגים בשלל הצבעים. בקדמת הסירה תוכלו אף לראות דגים קופצים. אך לפני כל זה, ועל מנת שהמסע שלנו בין הנופים, הדגים ובעלי הכנף יחלוף בשלום, נבקש להציג לכם את הוראות הבטיחות שלנו. אלו הם אפודי ההצלה שלנו. את האפודים יש לבחור על פי המידה והגודל המתאימים. לא גדול מדי ולא קטן, שירגיש נוח. את האפוד לובשים, סוגרים ונשארים איתו מרגע העלייה לסירה ועד הירידה ממנו. נעלה לסירה אחד-אחד, לאט ובזהירות. נתיישב בצדדים ונחזיק עד שהסירה תתייצב. כיצד מתפעלים את הסירה? זה ההגה. יש לחבר את מדומם המנוע ולהכניס את המפתח. מתניעים. בתחילת השייט יש לשים לב שחבל הסירה משוחרר. לאחר מכן יש לשלב את המצערת קדימה, כך. ולנוע לכיוון מרכז האגם. אם רוצים לשוט אחורה, יש להזיז את ידית ההילוכים, כך. כיבוי מנוע מתבצע על ידי סיבוב המפתח והוצאתו. בכל סירה מותקן טאבלט עם אפליקציית ניווט ייחודית שפיתחנו במיוחד בשבילכם. האפליקציה פועלת בדיוק כמו Waze, אבל היא מותמת לשייט בכנרת, והיא זו שתוביל אתכם במהלך השייט אל היעדים השונים לאורך המסלול ואל המקומות הכי קסומים בכנרת. כל שעליכם לעשות הוא לנווט את הסירה לפי המסלול שמופיע במפה. במהלך השייט, האזינו להסבריו המרתקים של רועי, המדריך הווירטואלי שלנו, והקשיבו היטב להנחיותיו. בצידו השמאלי של המסך מופיע שעון שמציין את הזמן שנותר לכם עד לנקודה הבאה במסלול השייט. יש לכם שאלה? זקוקים לעזרה? לחצו על כפתור עזרה שבמסך, ואנו נסייע לכם מיד. בנוסף לכפתור העזרה שבאפליקציה, בכל סירה עומד לרשותכם מכשיר קשר. לחצו לחיצה ממושכת על הכפתור שבמכשיר, דברו בקול רם וברור והרפו מהכפתור. צוות סירת הפיקוח יענה לכם מיד. במהלך השייט אין לקפוץ למים בשום שלב ואין לעלות ולרדת מהסירה. ייתכן שבזמן השייט תחושו בגלים. בלשון הגולשים אלו הם צ'ופים. הם מוסיפים הנאה וממש לא מסוכנים. זה הכל, אורחים יקרים. כעת, כל מה שנשאר לכם זה לחוות, לנוח וליהנות. שייט נעים ובטוח.